שיעור על פרשת שופטים, תש"פ, והכנה לחודש אלול. בשיעור הזה אנחנו נדבר על אחד המצוות בתורה, שבעצם זה נראה לנו באופן שטחי שהמצווה הזאת לא כל כך קשורה אלינו היום. זה המצווה של שימת מלך על עם ישראל, שאנחנו ממנים מלך בעם ישראל, וזה מצווה שהיום לא שייכת אלינו כל כך באופן פרקטי, אבל התורה היא נצחית, וזה יסוד שאנחנו חוזרים על היסוד הזה כמעט בכל שיעור. הרבה הרבה פעמים אנחנו חוזרים על היסוד הזה מאבא שם טוב, שמכיוון שהתורה היא נצחית, אז בכל נקודה בתורה הקדושה יש איזשהו מסר ששייך אלינו, לכל אחד מאיתנו, גם היום. אז אנחנו נתבונן היום במצווה הזאת שנקרא למנות, שום תשים עליך מלך, למנות מלך לעם ישראל, ואיך זה שייך אלינו גם היום, ואיך זה קשור להכנה של חודש אלו. כל העניין של חודש אלו זה הכנה של תשובה, וזה תקופה של זמן שהוא לא רק הכנה לראש השנה, אלא זה תקופה של זמן שיש בו עד רצון מיוחד, שבימים האלה של חודש אלו אנחנו יכולים להגיע למדרגות רמות בהתקשרות, בהתפתחות של הקשר שלנו עם בורא עולם, מה שלא יכולנו להגיע לזה כל השנה, ובעת רצון הזה של חודש אלו, יש אפשרות שהבן אדם יגיע לרפואה נפשית, זאת אומרת רפואת הנפש ורפואת הנשמה, מכל תחלואי הנפש, מכל תחלואי הנשמה, מכל החולאים של האבונות והחטאים והפשעים שהבן אדם נפל אליהם, כל הפגמים שהבן אדם נפל אליהם בחיים שלו, בין מגלגול זה, בין מגלגולים קודמים, יש סגולה מיוחדת בימים האלה של חודש אלול, שבימים האלה משה רבנו הפיק מהקדוש ברוך הוא מחילה, סליחה וחפרה לעם ישראל על החטא הגדול והנורא, חטא העגל. והחטא הגדול והנורא, חטא העגל, זה החטא שכולל כל החטאים, כמו שעץ הדעת טוב ורע של אדם הראשון, כולל כל החטאים, כל הפגמים, כל החסרונות וכל הצרות וכל המוות שיש בעולם, היה זה נכלל בזה. כמו כן, הכל נכלל בחטא העגל. למה? כי עם ישראל הגיעו לשיא התיקון, לשלימות התיקון ושלימות הרפואה, שלימות החיים בזמן קבלת התורה, והפסידו את כל זה בחטא העגל. אז אם כן, כמו שבעץ הדעת טוב ורע היה כלול, נכלל בזה כל העבירות, כל הפגמים, כל הקלקולים, כל החסרונות, כל הצרות, כל הכאבים, כל המוות שיש בעולם, כמו כן, גם כן, כל זה נכלל בחטא העגל. ואם יש תיקון לחטא העגל, אז זאת אומרת שהתיקון שיש לחטא העגל, הוא גם כן יהיה תיקון לכל הפגמים הפרטיים שיש לנו. לכל האבונות והפשעים והחטאים והקלקולים והחסרונות והצרות שהבן אדם והחושות שיש לבן אדם ברוחניות או בגשמיות, הוא יכול להפיק תיקון מאותו תיקון, שזה נכלל באותו תיקון שהוא תיקון לחטא העגל. מתי היה תיקון של חטא העגל? זה החודש של אלול. חודש של אלול זה תיקון לחטא העגל, שבימים האלה זה עת רצון שמשה רבינו היה במרום, אצל בורא עולם, 40 יום הוא היה בשמיים, וזה היה תהליך של רצון. כל הימים האלה, כמו שרש"י מביא מהמדרשים, ממדרשי חז"ל, ש-40 יום משה רבינו היה במרום לפני קבלת התורה, לפני חטא העגל. 40 יום משה רבנו היה במרום אחרי חטא העגל, שבהם הוא ניסה לפייס את הקדוש ברוך הוא, להמתיק את הכעס של הקדוש ברוך הוא, שחס ושלום לא יחלה את עם ישראל, כמו שאמר השם. ואז ב-40 יום השלישיים, 40 יום האחרונים, שמשה רבנו היה במרום, שהם כל התקופה הזאת שמראש חודש אלול עד ליום כיפור, היו ימי רצון כמו 40 יום שלפני חטא העגל.
ככה מביא רש"י. אז 40 יום האלה משה רבינו מביא רצון, ממשיך רצון מהשם יתברך, שהרצון הזה הוא תיקון, כאילו לא חטאו בעגל. וזה העת רצון שיש בחודש אלול. אז כל העת רצון של חודש אלול זה בזכות ובכוח משה רבנו. ובימים האלה שערי שמיים פתוחים, וכל אחד ואחד מאיתנו יכול דרך משה רבנו, שמשה רבנו הוא מתוקן, לא היה לו פגם, לא היה פגם למשה רבנו מחטא העגל, כמו שאמר רבנו אריזל. רבנו אריזל אומר שכשעם ישראל קיבלו את התורה, אמרו נעשה ונשמע, אנחנו מכירים המדרש, ירדו המלאכי השרת ונתנו לכל אחד מעם ישראל כתר כנגד נעשה וכתר כנגד נשמע, ואז למשה, ובאותו זמן גם כן נתנו למשה רבנו, באותו זמן היה למשה רבנו מדרגה מאוד גבוהה שנקרא שער החמישים, שער החמישים שזה הכתר, וכשחטאו, פגמו עם ישראל בחטא העגל, דרך הערב רב, משה רבנו יורד, אומר הקדוש ברוך הוא משה רבנו, רד כי שיחת עמך. משה רבנו גם כן ירד ממדרגתו עבור עם ישראל, עבור הפגם של עם ישראל, ונטלו ממשה רבנו 1,000 אורות, או 1,000 אורות, או חלק אחד מאלף האורות, נטלו ממשה רבנו באותו זמן, וגם מעם ישראל נטלו השני עדיים, שני הכתרים שנעשה ונשמע, ואומר רבנו האריזה, שבגלל שהחטא העגל לא היה למשה רבנו, זה לא אשמתו, הוא לא עשה את זה, אז לכן כל ליל שבת קודש, מכניסת השבת, משה קבל שוב המדרגות שלקחו ממנו בזמן שחטאו בעגל, והוא מחזיר לעם ישראל לשני כתרים שנעשה ונשמע. אז יוצא מכאן שמשה רבינו הוא התיקון, הוא מתוקן, אין לו פגם של חטא העגל, הוא עדיין במדרגה של הלוחות הראשונות, וגם כן אחרי שנפטר משה רבינו, כשמשה רבינו עלה להר נבו, כתוב באריזל הר נבו זה נון בו, השער החמישים הוחזר למשה רבינו באותו זמן. אז משה רבינו הוא מתוקן, הוא מושלם. אין פגם, אין חיסרון נוגע במדרגה שנקרא משה רבינו, בנשמה שנקרא משה רבינו. והוא חוזר אלינו כל 50 שנה, חוזר פה בגלגול אצל גדולי הדור, כדי להציל את עם ישראל מהפגמים, מהקלקולים של הערב רב, ומהפגם והקלקול של חטא העגל. אז מי התיקון של חטא העגל? משה רבינו. ומתי הוא ממשיך אלינו הרצון הגדול הזה, שדרך הרצון הזה אנחנו יכולים גם כן להתקן מכל הפגמים והקלקולים הפרטיים שלנו, שכל הפגמים והקלקולים הפרטיים שלנו נכללו בחטא העגל, זה בחודש אלול, ששערי שמיים פתוחים וזה עת רצון. מה הכוונה עת רצון? אם הקדוש ברוך הוא, אז יש דרך הרגיל לחשוב מה זה עת רצון, שאנשים מבינים עת רצון, הם אומרים, זה עת רצון אצל בורא עולם, זאת אומרת, כאילו יש זמן שהבן אדם במצב רוח טוב, ויש מצב שהקדוש ברוך הוא גם כן במצב רוח טוב, זה עת רצון. אז אתה רוצה להתפלל מהשם יתברך, לבקש ממנו רצונך, מתי שהשם כביכול במצב רוח טוב. אבל זה לא נכון, זה אי אפשר להגיד ככה, זה אפיקורסות להגיד דברים כאלו. חס ושלום, להגיד על בורא עולם שיש חס ושלום, השתנות ממצב רוח למצב רוח, או מזמן לזמן, כי הקדוש ברוך הוא למעלה מן הזמן ולמעלה מן המקום. אז אם כן, איך אנחנו מבינים מה זה עת רצון? יש עת שיש רצון. מה הכוונה? זאת אומרת שמצידנו, מצד השם יתברך אין שינוי, הקדוש ברוך הוא תמיד ברצון. אבל יש דברים שכמו מחיצות, מבדילות בינינו לבין בורא העולם. כי עוונותיכם היו מבדילים, העבירות של הבן אדם, הדעות הפסולות, ההשקפות לא נכונות, המידות הרעות, אמונות כוזביות, כל מיני דברים כאלה בעולם הפנימי של הבן אדם שגורמים כמו עיכובים, כמו מניעות כאלה, כמו מחיצות שמבדיל, מבדילות ולא נותנות לאור של השם יתברך לחדור, שבן אדם יתחבר לאור הזה, יש עיתים מסוימים, מה שנקרא עת רצון, שאז יש כמו איזה חלון פתוח, איזה דלת פתוחה, שהבן אדם יכול דרך זה
להתחבר לרצון האינסופי של השם יתברך. אז אחד העיתות רצון הכי גדולים שיש לנו זה חודש אלול, ששערי שמיים פתוחים, ואז הבן אדם יכול לזכות לרפואה מכל תחלואי הנפש, מכל הפגמים והקלקולים, ותחלואי הנפש זה גם כן תחלואי הגוף. החסרונות שיש בנשמה, העבירות של הבן אדם, זה גם כן היסורים של הבן אדם, כמו שרבי נחמן מביא מלא פעמים מחזל, שאין חטא ולא עוון. זאת אומרת, מתי שיש חטא, סליחה, אין חטא, אין יסורים ולא עוון. אז מתי שיש עוונות, יש יסורים. מתי שיש יסורים, זאת אומרת שיש בזה איזשהו עיכוב, איזושהי מניעה שלא נותן לשפע, לאור של השם יתברך, להגיע לבן אדם. אבל בעיתות רצון, יש אפשרות לרפות, להסיר את הקליפות האלה, ולרפות את הבן אדם, לרפות את הנשמה, ולהעביר את היסורים, ולהעביר את העבירות, לזכות לכל הישועות. אז כל זה, זה נמצא בחודש אלו. אז אנחנו צריכים לשים לב איך אנחנו יכולים לזכות לזה, בחודש אלו. אז אחד, הרמזים שיש, יש רמז שמובא בשפת אמת, בהתחלת הפרשה, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך לשבטיך, ושבטו את העם משפט צדק. אז נגיד בקיצור שני פירושים מהשפת אמת, משני שנים, שהשפת אמת מביא את זה בשני מקומות, ובעוד כמה מקומות הוא חוזר על הדברים, אבל יש שני דרכים שרואים בשפת אמת שמסביר את הפסוקים האלה, שוטרים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. מה זה בכל שעריך? בשערים הפרטיים שלך. בשערים הפרטיים שלך יש אפשרות להסביר את זה, כמו שאומר רבי חיים ויטל. רבי חיים ויטל מסביר שזה מדובר על השערים החושים של הבן אדם, השערים שיש לו בראש, שתי עיניים, שתי נחיריים, הפה והשתי אוזניים, והבן אדם חייב לעמיד שופט ושוטר על השערים האלה שהוא ישתמש בהם רק לטובה. מה זה שופט? מה זה שוטר? מה ההבדל ביניהם? שופט זה עניין של דעת, מודעות. זאת אומרת שהבן אדם לא נותן, לא שם את החושים שלו בהפקרות, שילכו והסתובבו איפה שהם רוצים, איפה שהנפש הבעמית רוצה. שהעיניים יסתכלו איפה שהם רוצות, והעיניים ישמעו את הכל, והנחיריים והפה גם כן ידבר כל מה שהוא רוצה. לא. שופט זה שיש לבן אדם מודעות. אני מודע איפה אני מסתכל, אני מודע מה אני שומע, אני מודע מה אני מריח, אני מודע מה אני טועם. קודם כל, זה תרגיל שאמרתי לכם עכשיו, זה תרגיל שמאוד מאוד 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 עוצמתי, שהבן אדם משתמש בזה להיכנס פנימה לעולם, לרובד הפנימי, והוא יכול להשתמש בזה בהתחלת ההתבודדות, כדי שהוא יגיע ליישוב הדעת. שהבן אדם ישים לב מה אני רואה, ומה אני שומע, מה אני מריח, ומה אני טועם. והוא יכול להתחיל בשלוש דברים לכל אחד, שלוש דברים שאני רואה. להיות מודע משלוש דברים שאני רואה, או ארבע דברים. ארבע דברים שאני שומע, ארבע דברים שאני מריח, ארבע דברים שאני טועם. אחרי זה לעבור לשלוש, שלוש דברים שאני רואה, שלוש דברים שאני שומע, שלוש דברים שאני מריח, שלוש דברים שאני טועם. שתי דברים שאני רואה, שתי דברים שאני שומע, שתי דברים שאני מריח, שתי דברים שאני טועם. דבר אחד שאני רואה, דבר אחד שאני שומע, דבר אחד שאני מריח, דבר אחד שאני טועם. ואז הבן אדם יכול לעבור להסתכלות הפנימית. מה אני רואה עכשיו בפנים? מה אני שומע עכשיו בפנים? מה אני מריח עכשיו בפנים? בעולם הפנימי, מה אני טועם עכשיו בפנים? ואז זה דרך שזה תרגיל מאוד עוצמתי שהבן אדם יעשה בהתחלת ההתבודדות, להיכנס לעולם הפנימי. להיכנס מה שנקרא לביטול לעין, ביטול להשם יתברך, לאור השם יתברך. עד שהבן אדם יעביר את כל החושים שלו מלחוש את העולם החיצוני לחוש את העולם הפנימי. משתמשים גם כן בתרגיל הזה להיפנוזה. אז זה תרגיל מאוד עוצמתי שהבן אדם ייכנס לרובד יותר פנימי של מודעות. אבל לענייננו, זה נקרא שופט, שהבן אדם מודע קודם כל. קודם כל תדע מה אתה רואה, מה אתה שומע, מה אתה מריח, שזה לא בהפקרות, שזה לא הולך איפה שהנפש הבעמית הולכת. דבר שני זה שוטר, שהבן אדם יתה, עכשיו שאני מודע איפה הם נמצאים, אני עכשיו עם השוטר
מטה את העיניים, ההסתכלות שלי, השמיעה שלי, הריח שלי והדיבור והטעם שלי למקום הנכון. זה העניין של בחירה, לבחור, להיות מודע, איפה אני נמצא, ועכשיו אני בכוח הזה, במודעות הזאת, אני ברחמים, זה לא חס ושלום בדין, אלא ברחמים שממתיק את הדין, כן? זה נקרא משפט ושוטר, שאני מתה עכשיו את זה למקום הנכון. בסדר, זה פירוש אחד. יש עוד פירוש, מכל שעריך, מה הכוונה מכל שעריך, אומר השפת אמת, בכל חוויה. כל חוויה של הבן אדם זה נקרא שער, כי זה פתח לעוד איזשהו, עניין של חיים, נקודה של חיים. כל חוויה שהבן אדם יש לו, כל הרגשה שיש לו, כל מה שעובר עליו זה נקרא שער, שזה שער לעוד איזשהו נקודה לחיים, בחיים, שזה מגיע וזה נמשך לעוד איזשהו בחינה ועוד איזשהו עניינים בחיים, והבן אדם מעמיד שם שופט ושוטר, זה מודעות, קודם כל, איפה זה הולך, איפה אני נמצא, ושוטר להטות את זה במקום הנכון, לבחור בטוב. עכשיו, עוד פירוש אומר השפת אמת, והשפת אמת אומר, שופטים ושוטרים ניתן לך בכל שעריך אשר אדוני אלוהיך נותן לך, לשבטיך. הוא אומר שהבן אדם צריך להעמיד שופט ושוטר, זאת אומרת שהבן אדם ישים את המודעות שלו, שבכל שער ושער, בכל חוויה וחוויה שיש לו בחיים, זה בעצם הקדוש ברוך הוא נתן לך את זה. והבן אדם ששם לב, כמו שאומר הבעל שם טוב, שבכל תנועה תנועה יש שם הרפואה של העולם, בכל חוויה וחוויה יש רק מלא מהשם יתברך, וכל מה שיש לי, הבית הזה, הנעליים, הלבושים, אשתי, הילדים, הכסף, האוכל, הבריאות, ההורים, המשפחה, החברים, ההבנה, הדעת שלי, השכל שלי, הזיכרון שלי, הלימוד התורה שלי, התפילות שלי, הכל פרט ופרט, זה כל זה, כל אחד ואחד מאלו, זה עוד שער ועוד שער ועוד שער, תשים לב על כל השערים האלה, שזה השם הכריך נותן לך. השם נתן לך את זה. ועל ידי שתי העצות האלה, הבן אדם ממשיך את האור של השם יתברך בכל השערים של הבן אדם. אז זה השערים של אלול, בדרך העת רצון של אלול, הבן אדם יכול לתקן את העניין הזה של שופטים ושוטחים, תיתן לך בכל שעריך, את השערים הפרטיים שלו. כי בזמן שהשערי שמיים פתוחים, הבן אדם יכול לפתוח גם כן השערים הפרטיים שלו. מה הכוונה לפתוח? זאת אומרת, שלא יהיה שום סתימה, שהאור של השם יתברך יחדור דרך השערים האלה. אז עם ההקדמה הזאת, הקטנה, הלא כל כך קטנה, נעבור עכשיו ללמוד את המאמר בזוהר הקדוש בפרשת שופטים ליום שלישי. אנחנו לומדים עכשיו ליום שלישי בחוק ישראל בפרשת שופטים ליום שלישי. זה מאמר בזוהר שנמצא בזוהר בפרשת מצורע, דף נון ה' עמוד א' וזה נמשך לנון ה' עמוד ב', ובמאמר הזה הוא מבאר שבני ישראל הם צריכים לפרוש מהטומאה בלי שיהיה להם כל שייכות עם הטומאה, וכשאדם חוטא, שורה עליו רוח טומאה שגוררת אותו לחטוא יותר. עבירה גוררת עבירה. ועל ידי שמסתלקת ממנו הקדושה, המעכבת תמיד את רוח הטומאה מלשלוט, הקדוש ברוך הוא, אז זה גורם לו, חס ושלום, לעוד חטאים. זאת אומרת, הבן אדם שחוטא, על ידי החטא, מסתלק ממנו אותו רוח הקדושה שהיה שומר, מגן עליו מלחתו. על ידי שהוא עכשיו בכוח בחירתו בחר לחתו, בדרך שאדם רוצה ללכת בה מוליך עם אותו, ואז מסתלק הקדושה, ואז עכשיו הוא פתוח לעוד חטאים. והקדוש ברוך הוא מרחם על הבן אדם ושולח עליו דינים שנלחמים עם הטומאה כדי לסלקו מהאדם. אז זה התכלית של היסורים, לסלק ממנו הרוח הטומאה שהביא על עצמו על ידי העבירות. ואפילו כשרוח הטומאה מסתלקת, עדיין הבן אדם לא נטהר עד שישבר את גופו ואז יטהר. אז כן, הוא גם כן בנגעי בתים, שאם יש טומאה בבית, הקדוש ברוך הוא שומלח בבית נגע שהוא מצד מידת הדין, ואין הבית ניתר עד שישברו אותו. אז צריכים לשבור את המצב שהיה. זה נקרא שבירת הלב. מה הכוונה שבירת הלב? זאת אומרת שהבן אדם צריך עכשיו בתשובה שלו,
הוא צריך להיות בן אדם אחר. זאת אומרת, אותם ההשקפות, אותם המידות, ואותם הדרכים הרעים שהלך בהם, הוא צריך לשנות אותם פשוט. לשבור את מי שהיה כדי להיות מישהו חדש. מה כמובן לשבור? זאת אומרת, לשחרר, להפסיק לתפוס את אותו בן אדם שהיה תופס בו, שהיה מזדהה איתו. עכשיו הוא משחרר את הזהות עם הבן אדם שהיה, כדי שיהיה עכשיו בן אדם חדש, שחוזר בתשובה. אמר רבי אלעזר, כתיב, והזרתם את בני ישראל מטומאתם, וטמאם את משכני אשר בתוכם, והזרתם, הוא שואל, למה כתוב והזרתם ולא כתוב והבדלתם, או והפרשתם, כמו בשאר המקומות, כן, והזרתם את בני ישראל מטומאתם, תפרישו את בני ישראל מהטומאות שלהם, אז הוא אומר, שכלל ישראל יהיו, כהי זר דהיו זר מכולו, עם ישראל צריכים להיות זר, זר שאין לו שייכות עם סובביו. עם ישראל צריכים להעמיד לעצמם גבול שלא, חס ושלום, יתבלבלו בין האומות, לא יתערבו בין האומות, ולא יתחבר במה דלית דלה, ואינו הזר הזה לא מתחבר עם מה שאינו שלו. ותח הזה, בואו ראה, בשעתה דמסתבין בני נשא לטאטה, בשעה שמתאמים עצמם האנשים למטה, מסעבין לון בחולה, מתאמים אותם מלמעלה גם כן, מי שמתאמה עצמו מלמטה, מתאמים אותו מלמעלה, אפילו בשאר העבירות, כי העבירה קוראת עבירה, והיתמר, ונאמר במקום אחר, וגם כן כאן נסביר, אבל בשעתה דרוח מסעה ביתה, באותו זמן שמתעורר רוח, של טומאה למטה על ידי החטאים של בני אדם, יתאה רוח מסעה ואחרה, מתעורר רוח הטומאה אחר מלמעלה, והתייהיב לרשותה לנחתה לעלמה, וניתן לו רשות לרדת לעולם הזה ולשלוט בו. מהי רשותה? מה הכוונה שניתן לו רשות? רשותה דקדושה. רשותה קדושה, דהב הנחי טומאה חיבש, שהיה תמיד יורד ומוחה ומעכב מרוח הטומאה לשלוט, לא ישתכח והסתלק. אינו נמצא כבר על ידי החטאים, הוא מסתלק, ולכן יכול רוח הטומאה לרדת ולשלוט. וזה הכוונה שניתן לו רשות שאין מעכבים אותו. וכדן, ואז כשרוח הטומאה יורד, יתגל ידינה לקבלהון לחייביה, מתגלה מידת הדין מצד הקדושה, מידת הדין מצד הקדושה כנגד החוטאים, ואוסיף דינה ונוסף עליו, על דיני, על דינו של רוח הטומאה ששורה עליו. יש דין דקדושה שנוסף על הדין של טומאה ששורה על החוטאים, וכדן דרן רוחין משתגחין בעלמה, ואז נמצאים שני רוחות בעולם, אחד רוחה דדינה ואחד רוחה דמסבא. יש רוח של דין דקדושה, ויש רוח של דין מצד הטומאה, רוח הטומאה. אמר רבי אלעזר, רבי אלעזר מסביר את זה, יצטריך האחה למימר מילה דאוליפנה מאבא, אני צריך להגיד לכם משהו שלמדתי מאבא שלי, רבי שמעון בר יוחאי, תחה זה, בואו ראם, אחה ילפינן מנגע דבית הזה, אנחנו לומדים מצרת שנתגלה בקירות הבית. דחד רוחה מצאה בשריה בביתה, כשרוח הטומאה שורה בבית, אבל הוא לא נראה כלפי חוץ, וקודש הבריך הוא בא אל את הקהלב, הקדוש ברוך הוא רוצה לתאר את הבית מרוח הטומאה, שדר נגע צרעת בביתה. הקדוש ברוך הוא שולח נגע צרעת בבית, וזה מרמז על מידת הדין שמצד הקדושה, לקטריגדה בדעה לסכסך בין הנגע שבא מצד הקדושה לבין רוח הטומאה שורה בבית, והוא נגע לה עדי מביתה, ואותו נגע אינו שר מהבית, אף אגב דרוח מסבא הסתעלק מההוא ביתה, אפילו שכבר נסתלג רוח הטומאה מהבית, עד דינטצון ביתה, עד שישברו את הבית, אבנים והעין וכולה, האבנים והעצים של הבית והכל. כדי נתדחי עטרה, ואז נתאר אותו מקום מכל רושם של רוח הטומאה. כהי גוונה, באותו דרך, גם בבני אדם, מה נסתעה ויתאה רוחה מסעבה ושאר אלוהים, מי שנטמא, ונתעורר רוח הטומאה לשרות עליו, כת באי קודש הבריך ולדקיה, עלמא כשעוצר קדוש ברוך הוא לתאר את העולם, מהטומאה יתאה רוח דין התקיפה מעורר רוח דין קשה מצד הקדושה, והשתכח באמה ושאר יערו רוחה מסבא. והרוח הזה נמצא בעולם ושורה על אותו רוח של טומאה, ומקט רגידה בדה ונלחמים זה בזה, עד יתעבר מאלמה, עד שיעבד ויסתלק מהעולם רוח הטומאה של החטאים. ובכל זאת, והרו רוח הדין התקיפה ואותו רוח דין קשה, לא הסתלק מאלמה עד ינתץ אתר שייבין וגרמין וכולה.
ואותו רוח התומה לא נסתלק, מי להסתלק לגמרי, עד שישברו את המקום ששרתה בו התומה, עברי האדם עצמותיו וכל כוחותיו על ידי האיסורים שנענש. אבל כמו שאמרנו שהבעל שם טוב לימד, שהעיקר כאן שהבן אדם יהיה בן אדם אחר. זאת אומרת, הוא לא צריך לשבור ממש את לעבור את כל האיסורים, אלא על ידי שהבן אדם משנה הזהות שלו, משנה המודעות שלו, משנה האמונות שלו, הדעות שלו, השקפות שלו, המעשים שלו, הדיבורים, המחשבות, הוא כבר בן אדם אחר, אז כאילו ממש לגמרי שבר וריסס לרסיסים את כל את כל הבן אדם הראשון שהוא היה. רבי נחמן אומר שעל ידי הנחה דקדושה שהבן אדם מתענח על העבירות שלו, כתוב בגמרא שהנחה אחת קשה לגוף, היא שוברת חצי גופו של בן אדם. הנחה אחת שוברת חצי גופו של בן אדם. אז הוא אומר שזה יותר טוב מאשר התעניות והצומות. הבן אדם יכול להתענח על העבירות שלו, וישמור את הגוף שלו מכל החולשות של התעניות והצומות. התעניות והצומות מחלישים את הגוף, ואז הוא לא יכול לעבוד את השם. עכשיו הוא מתענח, ועל ידי זה הוא שובר את ליבו בהנחה שהוא מתענח על העבירות שלו, ועדיין יש לו כל הרבה כוח שהוא יכל לעבוד בזה את השם יתברך. אז הוא יצא יצא נזכר. יש לו גם כוח לעבוד את השם, וגם נשבר ליבו, ועל ידי זה נשבר, כמו שאנחנו רואים כאן בזוהר, הרוח חתומה. ואותו רוח חתומה מסתלק על ידי זה, כדי נתדחי עלמה והתעברו מיני רוחים מסעבין, ואז נתהר העולם ומסתלקים ממנו כל רושם שנשאר בו מרוחות התומה, ועלמה ישתכח בדחי והעולם נמצא בתאורתו. ואבא שם טוב הסביר שכל הסוד הזה של שבירת הבן אדם, שבירת הגוף, הזיכוך של הגוף על ידי צומות וטעניות, אבא שם טוב אמר שהעיקר הוא שהבן אדם יגביר ויוסיף תמיד בחשק דקדושה, בחשק לעבודת השם, בחשק ללימוד התורה. אבא שם טוב הסביר שעיקר התיקון של הצום זה שהבן אדם שכח לאכול בגלל הדרוב, התאווה והעונג והחשק שיש לו בלימוד התורה או בעבודת השם. זה עיקר התיקון של הצום. שהבן אדם יגביר את החשק שלו בעניינים של הקדושה, בדבקות שלו עם השם יתברך, בקיום המצוות, בחסד, בצדקות וכולי, עד שעל ידי זה הוא כבר לא עושה עבירות, אז זה נקרא ממש שהוא שבר את הגוף שחטא. וכבר זה גוף אחר, זה כבר בן אדם אחר. ועל דעת תנינן, ועל זה למדנו עתה להסתאבה מסעבין לוודאי, אז אין למדנו שמי שבא לתמם, מתאמין אותו ודאי, שהכוונה הוא שמי שנטמע על ידי רוח התומה, שולחים לו נגע שהוא מצד הקדושה, ועל ידי הנגע נטמע האדם, ובכוח זה מסתלק ממנו רוח התומה. כי אי אפשר לומר שמן השמיים מטעמים את הבן אדם בעבירות. ככה הוא מסביר כאן. הוא אומר שאי אפשר לומר שמן השמיים מביאים לו רוח תומה לטמא אותו בעבירות, אלא שעל ידי העבירות שלו הוא גרם שדין של תומה, דין מצד הקדושה, מגיע עליו כדי לסלק ממנו התומה של העבירות. זה הכוונה שמסעבין די. וזה הנגע של הצרת שמתמא אותו, ולכן זה נקרא שמי שבא להתמא, מתמאין אותו. לא מתמאים אותו ישר בתומה, אלא שולחים לו דין של קדושה כדי לתאר אותו, והתהליך הזה מתחיל עם נגע שמתמא אותו. ואילי לברנשקה צ'ארי עלי רוח מסעבה והשתכח בבעלמה, אוי לו לאדם שרוח התומה שורי עליו ונמצא עמו בעולם, דוודאי לנדה שוודאי ראוי לו לדעת דקות שבריחו באלה וערה עלי, מן עלמה שהקדוש ברוך הוא רוצה לבאר את רוח התומה מהעולם, ואם לא יחזור בתשובה, יצטרך לשבור את גופו ביסורים. זכאין אינון צדיקאיה, דחולו קדישין, אשכיהם הצדיקים שכולם צדיקים, והשתכחו בקדושה כמה מלכם, קדישה ונמצאים בקדושה לפני המלך הקדוש, ושריה עליו, כי על ידי שמקדשים עצמם למטה מעט, הם מקדשים אותם הרבה מלמעלה. ושריה עליו רוח קדישה בהיאמר בעלמה דעת, ושורי עליהם רוח קדושה בעולם הזה, בעולם הבא, היפוך מהרשעים, שזה רוח חתומה, חס ושלום. עכשיו, בואו נראה מאמר מהאור החיים הקדוש על המצווה
בפרשה שלנו, שום תשים עליך מלך. האם זה טוב לפי התורה הקדושה שיהיה מלך על עם ישראל, או זה לא טוב? זה השאלה. אומר, בפסוק כתוב, כי תבוא אל הארץ, פסוק י' ד' בפרק י' ז' בפרשת שופטים, כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך ונותן לך, ורשתה וישבת בה, ואמרת, אשימה עליי מלך, ככל הגויים אשר סביב אותי. אומר הקדוש ברוך הוא, צום תשימה עליך מלך, אשר יבחר אדוני אלוהיך בו, מקרב אחיך תשימה עליך מלך, לא תוכל לתת עליך איש נוחי, אשר לא אחיך הוא. אומר האור חיים הקדוש, מי אומרו כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוהיך נותן לך, ואמרת, משמע כי לא מצוות השם עליהם למלוך מלך. משמע מהפסוקים שזה לא מצווה, אלא אם תבוא אל הארץ, ואז תגיד, אשים עלי המלך ככל הגויים, אז המצווה היא שתשים עליך המלך שיבחר בו השם יתברך, ומקרב אחיך וכו' וכו'. אבל זה לא מצווה, אלא אם כן, תבוא אל הארץ ותגיד ככה וככה, זה לא לכתחילה. אלא אם יאמרו, הרשות בידם. או ממה שגמר עומר, שום תשים, שיעור הלשון מוכיח שמצוות השם היא להמליך עליהם המלך. אז מהפסוק הראשון משמע, שרק אם תבוא לארץ ותגיד, בוא נהיה, שיהיה לנו מלך, אז תשים מלך. אבל מהפסוק השני שכתוב, שום תשים עליך מלך, אשר יבחר השם אלוהיך בו, משמע שזה כן מצווה לך תחילה, ששם רוצה שיהיה לך מלך. שיעור הלשון מוכיח שמצוות השם היא להמליך עליהם מלך. אומר האור חיים הקדוש, ונראה, יסוד גדול, שכוונת הכתובים היא הזה הדרך, לפי שיש במינוי המלך שני גדרים, זאת אומרת שני תנאים, אחד, שני דרכים, יש שני דרכים במינוי המלך, לא שני תנאים, שני גדרים, שני דרכים של מינוי מלך, אחד, שיהיה המבטח בו להניג המלחמות בעוצם חוכמתו, ולצאת כגיבור ביום קרב, כסדר מלכי האומות, יש דרך אחד, שלמה ממליכים את המלך, למה אנחנו רוצים מלך, שכולם יבטחו במלך, יבטחו בו להנהיג המלחמות, בעוצם חוכמתו של אותו מלך, והוא יצא כגיבור ביום קרב, וילחם המלחמות עבורם, כסדר מלכי האומות. וזהו דבר סנוי בעיני השם. כן, אז הגדר הראשון, הדרך הראשון של מינוי מלך, הטעם הראשון שאנשים יכולים לרצות מלך, זה כמו מלכי האומות שישימו מבטחם בו, שהוא ינהיג המלחמות בעוצם חוכמתו, והוא יוצא כגיבור, והוא ישמור עליהם. כן, זה סנוי בעיני השם. כי סדר מלכי האומות לא ילכו בהם אחרי כישרון המעשה, אלא אחרי תועליות החושיות, הגם שלא ימצא בו דבר טוב מהמושכל. זאת אומרת שסדר האומות יוצאים למלחמה, והכוונה שלהם במלך זה לא בשביל המושכל, מה שטוב לפי השכל, מה שטוב לפי המושכלות, לפי המידות הטובות, אלא לפי התאוות של החושים. מה שיותן לנו הנאה מהחושים, יותר כבוד, יותר גבורה, יותר עשירות, יותר תאוות, וכו' וכו', אז כן, אז אנחנו רוצים מלך שימלא לנו התאוות שלנו, ייתן לנו יותר, יותר, יותר אדמה, יותר כוח, יותר כל הדברים, כל יותר עושר. גם ישימו בו כסלם בתקוותם. עוד נקודה לא טובה שיש בדרך של אומות העולם במינוי המלאכים, כי הם שמים בו את הביטחון שלהם באותו מלך, או מן השם יסור לבבם, והם מסירים את לבבם מהשם. וזה, אז זה שני טעמים, למה צנוי עניין של הדרך של שימת מלך של אומות העולם. עכשיו יש עוד גדר, יש גדר שני, דרך שני למנות מלך. וגדר שני הוא לכבוד ולתפארת ישראל. וכדי שהשם יעשה בזכותו, כדי שהיה השם מושיע ישראל ביד השופטים או ביד מלכי ישראל הכשרים, שהמלך יהיה כלי ראוי, כיסא ומרכבה למלכותו יתברך, שדרכו הקדוש ברוך הוא
יראה תפארת עם ישראל, והקדוש ברוך הוא שאנחנו בו בוטחים, לא במלך שלנו כאן, אלא בהשם יתברך, אפילו המלך שנמצא כאן, כולו מבטל עצמו להשם יתברך, והשם יתברך דרכו לוחם המלחמות, והוא מראה תפארת וכבוד עם ישראל. וצא ולמד מדוד המלך, ודבר זה הוא חן ושכל טוב בעיני אלוהים ואדם. ולזה בא דברו הטוב כאן. אז הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד אותנו בפסוקים האלה את הדרך השני, שלא נמנה מלך כמו אומות העולם. ולזה בא דברו הטוב כאן, ואמר כי תבוא אל הארץ, ואמרת, אשים עליי מלך ככל הגויים. מה הכוונה ככל הגויים? זאת אומרת, כמו שהגויים שמים מלך, מהגדר הראשון שדיברנו, וזה גדר הראשון שזכרנו, וגמר אומר, שום תשים, פירוש, לא יקום הדבר הרע הזה, אלא, אל תשים מלך כמו שאמרת, כמו הגויים, כמו האומות, ככל הגויים, אלא המשימות שתשים הוא הזה הדרך. תשים עליך מלך כמו הגדר השני שאמרנו, אשר יבחר השם אלוהיך בו. ואמרו רבותינו זל וזה לשונם, אין מעמידין מלך בתחילה, אלא על פי בית דין של 70 זקנים, ועל פי נביא, שהקדוש ברוך הוא יבחר, והצדיקים התלמידי חכמים 70 זקנים יבחרו בו. ומלך המתמנה בסדר זה, אינו כסדר מלך המתמנה על הגויים, כמו שבא בדבריהם ככל הגויים, כמו שהם אמרו בפסוק הראשון. וכפי זה מאמר סום תשים הוא מצווה, ושלילת גדר שכנגד תנאיה. זה לשלול את הגדר הראשון שהיה להם, שיהיה להם מלך ככל הגויים. ולזה נתחכם השם להקדים מאמר ואמרת אשימה, להעירך את אשר יכוון אליו, לשלול אותו במאמר סום תשים, שזולת זה לא הייתי מבין שאוסר לשום מלך ככל הגויים, וגם שיומר אשר יבחר, אין מובן שבא לאסור ככל הגויים, ויהיה זה וזה, ולא חש להבין במאמר סום תשים שהוא רשות מכפל סום תשים. אז אומר האור החיים הקדוש, לכן הקדוש ברוך הוא מביא לך קודם כל הפסוק של ואמרת אשימה, ככל הגויים, ואחר כך הפסוק סום תשים, כדי שתבין שיש כאן איזשהו להפוקה, איזשהו שלילה לשלול מה שהיה, את הדרך שהם רצו להעמיד את המלך, את הכוונה שהיה להם, הכוונה הלא נכונה, הלא טובה, שזה יהיה ככל הגויים, לשלול את זה, לכן הוא הביא את זה קודם כל בפסוק הראשון, ואחרי זה סום תשים, כי אם הפסוק השני, אם אחרי סום תשים היה הקדוש ברוך הוא שם בתורה, הפסוק של כשתבואו לארץ ותגידו, נשים מלך יכול הגויים, אז לא היינו מבינים שיש כאן איזושהי שלילה של גדר, של דרך לשים מלך, אל תשים מלך כמו זה, אלא כמו זה. אבל מכיוון שקודם כל הקדים הפסוק הראשון, כשתבואו לארץ ותגידו, בוא נשים מלך יכול הגויים, אחרי זה הוא אומר לך, שום תשים מלך כמו שהשם יבחר, אז זה מבטא, לבטא את העניין הזה, לשלול את ה, את ה, את הדרך השני, את הגדר הראשון. ותמצא שהשם הקפיד על ישראל כששאלו בימי שמואל לתת להם מלך. הקדוש ברוך הוא כעס עליהם, והעינן קשה, למה יקפיד השם עליהם? ולא, לא יהיה שכוונת השם בפסוק זה לרשות ולא למצווה, סוף סוף הרשות נתונה. אם פה בפסוקים האלה כתוב שהקדוש ברוך הוא רק נותן להם רשות למנות מלך, וזה לא מצווה, אבל זה רשות. אז למה השם כעס עליהם בימי שמואל, שהם רצו מלך? לפי מה שכתבנו, יש מקום להשם להקפיד על דבר, על הדבר, אבל לפי הפירוש שלנו כאן, הקדוש ברוך הוא הקפיד, כי הם רצו למנות מלך משום הטעמים לא טובים, על גדר הראשון שאמרנו. כיוון שציווה השם עליהם לבל יאמרו לשום מלך ככל הגויים, כמו שפירשנו, ושאלו המלך ואמרו לשופטנו ככל הגויים, זה פסוק שם בשמואל, לשופטנו ככל הגויים, אז זה הקפיד השם. אבל אם היו שואלים מלך כרצונו יתברך, לא לכוח ולגבורה כדרך הגויים, היו מקיימים מצוות עשה. עכשיו מביא האור החיים הקדוש, גמרא במסכת סנהדרין, וזה הקשר לחלק הבא בשיעור. אומר הגמרא במסכת סנהדרין בפרק כהן גדול, בדף חף עמוד ב', שנחלקו רבותינו זל, וזה לשונם, רבי יהודה אומר, שלוש מצוות נצטוו ישראל בכניסתם לארץ. שלוש מצוות נצטוו עם ישראל כשנכנסו לארץ. ראשון, להעמיד להם מלך, ב' ולהכרית זרעו של עמלק,
וג' ולבנות בית הבחירה. בסדר? אז מצווה הראשונה, להעמיד להם מלך. אז זאת אומרת שהשיטה של רבי יהודה, שיש מלך, יש מצווה במינוי המלך. שיטה שנייה בגמרא, רבי נהוראי אומר, לא נאמרה פרשה זו אלא כנגד תרומתן, שנאמר ואמרת אשימה עליי מלך, עד כאן. אז הוא אומר, האור החיים לכאורה, לפי מה שהסברתי עד עכשיו, זה הולך רק לפי רבי יהודה, לא לפי רבי נהוראי, שרבי נהוראי משמע, שהוא אומר שכל המצווה כאן של שימת מלך זה רק רשות, וזה לא מצווה. אבל אומר האור החיים הקדוש, אני אתרץ לך גם לפי רבי נהוראי. איך? הוא אומר, ודברינו עולים לדברי רבי יהודה, והוא אומר, אז הוא אומר, קודם כל הוא אומר כאן, ככה, הוא אומר, אתה יודע מה? בהמשך הוא מסביר רבי נהוראי, אני לא רוצה, כי זה לא כל כך לענייננו, אבל בוא נראה איך שזה כן נכנס לרבי יהודה. דברינו כאן עולים לדברי רבי יהודה ולא לדברי רבי נהוראי. אחר כך הוא מסביר איך שהם עולים לפי רבי נהוראי גם כן. והגם שלאחר כרבי יהודה, וכן פסק הרמב״ם פסק כמו רבי יהודה, שיש מצווה במינוי מלך, אבל פי כן צריך ליושב הכתוב לספרת רבי נהוראי, שפשט אומרו סום תשים, יגיד שמצוות השם נשום מלך. אז אני אקרא את זה מהר. אפשר לומר כי אם ישראל יהיו קשרים ולא ישאלו מלך, והיה השם למלך עליהם כדרך אמרו בהשם אלוהיכם, מלככם, גם השם יחפוץ להיות מלך ישראל, הוא לבדו. אבל אם ישראל ייכנסו בהדר שאלה שחבצים במלך עליהם, אז מצוות המלך עליהם לעשותו, כי אמרו סום תשים. ולזה לא אמר כתוב סום תשים, אלא אחר מה אמר ואמרת אשימה. וכפי זה, אפילו אליבא דרבי נהוראי יפרש סום תשים מצווה אחר שאמרו אשימה. אז האור החיים הקדוש מסביר ש... לפי רבי נהוראי, יש מדרגה יותר לכתחילה מאשר מינוי מלך. המדרגה יותר לכתחילה זה מדרגה שבוחרים בה השם בלבד, בלי אמצעי, בלי מלך באמצע. ואם הם לא יבחרו בזה, הם לא יבחרו בהשם לבדו להניג אותם, אז לפחות שיבחרו במלך שהשם יבחר בו. זה הפירוש לפי רבי נהוראי. אז בעצם שני הדרכים האלה עולים מקנה אחד, כי גם רבי יהודה יסבור שהתכלית, הדרך של בזמן הגאולה בעזרת השם, בזמן לעתיד לבוא לפחות, לכל השיטות בזמן לעתיד לבוא, ההנהגה תהיה רק על ידי השם להתברך לבד, בלי שום אמצעי. כן? אז כל העניין של שימת מלך זה רק כשיורדים לאיזושהי הנהגה של תחת הטבע, איכשהו תחת הטבע, אז לפחות המלך שהמלך יהיה אחד שהשם בחר בו. עכשיו, בוא נראה מה זה אומר אלינו, הלכה למעשה. שימת מלך, כל מצווה בתורה, שייך גם אלינו גם היום. אז איך המצווה הזאת של שימת מלך בפרשה שלנו, איך זה שייך אלינו היום? בליקוטי מוהר"ן, תורה למד ה', אות ח'. הוא מסביר כאן כל הסוד של שינה. מה זה שינה? מה הסוד של שינה? כל העניין של שינה זה הסוד של גלות. מה הכוונה? זאת אומרת, יש מצבים, שתי מצבים. יש מצב של שינה ויש מצב של ערנות. יש מצב של גלות, יש מצב של גאולה. יש מצב של לבנה ויש מצב של שמש. מה ההבדל ביניהם? כמו בקבלה, בלשון הקבלי, יש מה שנקרא אחור, יש נקרא פנים. מה ההבדל ביניהם? אחור ופנים, ירח ושמש, גלות וגאולה, שינה וערנות, ישיבה או קימה. מה ההבדל ביניהם? ההבדל ביניהם הוא, כמו שאמרנו בלשון הקבלי, אחור ופנים. זאת אומרת, אחור זה שיש תקשור, הקשר הוא צדדי, הקשר הוא אגב, הקשר הוא בעקיפין, הקשר הוא כמו ברקע,
ויש קשר ישיר. יש קשר שהוא ברור. יש קשר שהוא נמצא כאן עכשיו לפניך. זה נקרא פנים. השמש והירח זה אותו דבר. שמש והירח. הירח, האור שלו, זה רק מה שהיא מקבלת מהשמש. כן? זה כמו מראה. מלוטשת, מקבלת את האור מהשמש. השמש זה חוויית האור באופן ישירות, כאן ועכשיו, לפניך, בפנים, ומה שמאיר לצדדים, מקבלים את זה בשמש אחרי בירח, בלבנה, אחרי שהשמש עובר מלפנינו. זה גם כן הסוד של יום ולילה. באמונתך בלילות. כן, ואמונתך בלילות, אמונה שייך מתי שיש לבנה, מתי שיש חושך, אבל דרך האמונה אני יכול לקבל גם בזמן של חושך את האור שהיה, להתחבר אל האור שהיה, ולא רק זה, הסוד של האמונה זה להגדיל את הלבנה, להגדיל את האור שנמצא בחושך, עד שיחזור האור הזה להיות כמו בשם, בזמן השמש, לאור ישיר. להגדיל את האחוריים מבחינה של ייחוד פנים מפנים, בלשון קבלי. עכשיו, גם הבן אדם שער או הבן אדם שיושן, זה מקביל לשני הבחינות האלה, יום ולילה. בן אדם שער, זה חוויה של חיים באופן ישיר. בן אדם שיושן, אחרי שמסתלק ממנו הדעת, המוחין, המודעות הרגילה, החיות הרגיל, בבחינה רגילה, שהוא יושן, אז שם, מה קורה שם בפנים? זה כל כאילו תוצאות ממה שהיה, בתת מודע של הבן אדם. זה כאילו באופן, בעקיפין, מסביב. זה לא באופן ישיר. וזה כאילו מה שנקרא בלשון קבלי, רשימו. הרושם ממה שהיה בזמן של העירנות של הבן אדם, בזמן היום. גם כן בלילה. הרושם של היום נמצא בלילה. הרושם של השמש נמצא בירח. הרושם שנשאר מהפנים, נמצא איפה? באחוריים. בסדר? אם כן, גלות וגאולה אותו דבר. הרושם שהיה בגלות, בגאולה, הרושם שיהיה בגאולה, נמצא הרושם שלו, כן? מה שנשאר, נמצא בגלות. האור הזה, המקבלים אותו מסביב, לא ישר. ואם אנחנו מאמינים בגלות, באותו אור שאנחנו יכולים להתחבר, לא יכולים להתחבר ישר, אלא באמונה, אנחנו מאמינים בזה, מתחברים, מתחזקים בזה, אז אנחנו מגדלים את האור של הגאולה בתוך החושך של הגלות. עכשיו רבי נחמן במקום אחר מסביר בתורה י' ו', ת' ז', בתורה ת' ז', שנקרא רבי יוחנן משתאי. שם הוא מסביר סיפור שרבי יוחנן מספר, שהוא ראה דג גדול שיצא מהים, והעיניים של הדג, כל אחד מהעיניים, שתי העיניים של הדג, היו כמו לבנה, כמו הירח, כל אחד כמו לבנה. ומשתי הנחיריים של הדג היו שתי נהרות, שהיו כמו הנהרות של סורה, של סוריה. המסביר שם רבי נחמן שהעיניים של הדג שיוצא מהמים זה מדבר, מרמז על הצדיק. כן, תורה ת' ז', רבי יוחנן משתאי. זה מרמז על הצדיק בזמן שהוא יוצא מדבקות במדרגה גבוהה. הצדיק הוא יכול להיות בבחינה של מה שנקרא ספירת החוכמה, דבקות ברמה גבוהה, שאז הוא חווה את האור בבחינה בישירות, ויש זמנים שהצדיק צריך לצאת מאותו מדרגה רמה של דבקות, חוויה של אור באופן בישירות, ואז האור של העיניים שלו בבחינה של לבנה, לא כמו שמש, שזה אור ישיר, אלא כמו לבנה. בסדר? אז זה, כל זה מקביל עניין של גלות, נכון? כמו שאמרנו, שמזמן הגאולה הצדיק לא צריך לרדת מהמצב הזה של גדלות המוחין, אלא הוא יכול להישאר שם כל הזמן, בזמן הגאולה. אבל בזמן הגלות הוא חייב, לפעמים מה שנקרא ביטולה של תורה, זוהי קיומה. לפעמים הצדיק
כל אחד מאיתנו יש בו את הבחינות האלה, שאדם צריך לסגור את הספר כדי לתקן קצת בעניין, בחיים היומיומיים, שיהיו בסודרים, שיהיו כלל, שנוכל אחרי זה ללמוד יותר תורה, לעבוד את השם. אדם צריך לאכול, אדם צריך לישון, אדם צריך לעשות כל מיני דברים כדי לסדר את החיים הגשמיים. העניין של הגלות זה העיכובים והמניעות מחיי הגשמיות, ואחרי זה נוכל לחזור להדבקות במדרגה הרמה, במדרגה של שמש. וכל זה מעניין של הגלות, בזמן של הגאולה לא נצטרך, כי כל הגשמיות יעלה לבחינה של רוחניות, והלבנה כאור החמה, כן? מה הכוונה? זאת אומרת שכבר אין את הצורך לרדת בגלל המניעות והעיכובים שיש בגשמיות, בגלות. בסדר? טוב, יפה מאוד. זה היסוד. עכשיו, לענייננו, אז רבי נחמן בתורה למד ה' מסביר מה הסוד של השינה. אז הסוד של השינה זה לתת נייחה למוחין. הבן אדם לא יכול להישאר כל הזמן במוחין של גדלות, הוא צריך לתת מנוחה. כי אין כוח שהבן אדם יישאר כל הזמן במוחין וגדלות, באור ישיר, כמו שאמרנו, כן? ישירות, החוויה ישירה ושלמה, שלמה זה גם כן מאפיין של החוויה הזאת, חוויה שלמה של האור, אלא למה? כי אז הוא יתבטל. אם הוא יישאר שם כל הזמן, הוא יתבטל, הוא לא יוכל לסבול את זה כל הזמן. הוא צריך לרדת מזה, לתת מנוחה למוחין שלו, ואז באותו מצב שנקרא בחינה של לילה, שינה, הוא מחדש את המוחין שלו, ואז הוא יוכל לעלות שוב פעם ולזכות לזה שוב פעם. אז מה העניין הזה של השינה? אז הוא אומר, זה כל העניין של אמונה. בזמן של האמונה, הבן אדם שם את המוח שלו במנוחה, הוא נח איפה? באמונתו. הוא נח באמונתו. במקום שאני עושה ואני פועל ואני מנסה להשיג עוד יותר ועוד יותר, כי כל החוויה הישירה והמושלמת של האור, זה השגה עוד יותר להשיג, עוד יותר ועוד יותר להשיג, בעומק יותר ולמעלה יותר, ובעומק יותר ולמעלה יותר, במקום להתעסק בזה, הבן אדם עכשיו נח באמונתו, שזה כל האור שנרשם אצלו, כל האור שנשאר אצלו, מאותה חוויה ישירה ומושלמת, עכשיו נמצא אור וחיות במצב של רשימו, במצב של שינה, ואז הוא נח באמונתו, והכל בסדר, ואז הקדוש ברוך הוא, על ידי האמונה שלו, על ידי שהוא נח שם באמונה שלו, האמונה שזה המלכות, מחדש את הכוחות שלו, וזה נקרא, חדשים לבקרים רבה אמונתך. זה החידוש שהנשמה מתחדשת בכל לילה על ידי השינה. עכשיו רבי נחמן מחדש בתורה הזאת, שהעניין הזה של חידוש המוחין שנעשה על ידי נייחה, המנוחה של השינה, הוא גם כן זה בחינה, כי הוא לימד תמיד שצריך להסתכל על הבחינות שיש בכל דבר דבר. אז גם כן בזמן שהבן אדם ער, יש גם כן בחינה של שינה. מתי זה? אז אם הבן אדם, כשהוא במדרגה גבוהה ורמה של דבקות ישירות, אז הוא עוסק בלימוד הקבלה ובחסידות, ומתבונן עמוק עמוק באלוקות, אז אצלו, בבחינה הזאת, אצלו, שינה תהיה שהוא עוסק בפשטי התורה, בהלכות של התורה. ככה הוא מסביר. אז הוא אומר, כשאדם עוסק בפשטי התורה, אז זה נקרא, למה פשטי התורה זה נקרא השינה? אז לא רק בגלל שזה מדרגה של מנוחה ליד המדרגה של העסק בקבלה, אלא גם כן, כי כל העניין של השינה, זה העניין של המלכות, לפי הזוהר. השכינה, המלכות. האמונה שאמרנו, רבה אמונתך, זה מלכות. והפשטי התורה, ההלכה, זה אותיות ה' קלה. שזה המלכות. ה' זה ה' האחרונה של שם הוויה, והיא הקלה. ולכן, פשטי התורה, פשטי אורייתא, זה המלכות, זה השינה. עכשיו רבי נחמן, אני קורא לכם פה קטע אחד מהתורה הזאת, ובזה נבין את כל העניין של סום תשים עליך המלך בעומק, איך שזה שייך אלינו. עוד חטא בתורה למדה. וכשאדם עוסק במסע ומתן באמונה, עוסק בדיני ממונות,
היינו פשטאורייתא, כשהבן אדם עוסק בעסק, מסע ומתן, אז אם הוא עוסק במסע ומתן באמונה, מה הכוונה שהוא עוסק במסע ומתן באמונה? זאת אומרת שהוא לא גונב, זאת אומרת שהוא מתנהג כמו שצריך לפי ההלכות של התורה הקדושה. זאת אומרת שהוא מתנהג מתוך אמונה שהשם יתברך נמצא כאן, והשם יתברך הוא זה שזן ומפרנס, ואם אני עכשיו לוקח מכאן ולוקח מכאן, זה לא יעזור שום דבר, כי זה הכל מהשם יתברך, ואני צריך להתנהג כמו שהשם רוצה, גם במצבים האלה שאני לא ליד הגמרא, גם במצבים האלה שאני פה עוסק בחוץ, בעסק, באיזה מסע ומתן, זה נקרא מסע ומתן באמונה. אז מסע ומתן באמונה, איפה הראש שלו נמצא? אם הוא באמת עוסק במסע ומתן באמונה, כמו שהסברנו עכשיו מה זה מסע ומתן באמונה, איפה הראש שלו נמצא באותו זמן שהוא עוסק במסע ומתן? נמצא בהלכות של התורה, שכל דבר יהיה לפי התורה. אז הראש שלו נמצא, המוחין שלו נמצא, איפה? בפשטי אורייתא, בפשט של התורה, בהלכות של התורה. אז הוא אומר, זה בחינת הקרבת הקורבן תמיד והקטרת הקטורת. הוא רוצה להסביר שכל מה שהסברנו עכשיו, כל התורה הזאת שהסברנו עכשיו, איך שזה מרמז על הכוונות של הקורבנות שאומרים בהתחלה תפילת שחרית. יש לנו שמה קורבן התמיד, ואחרי זה פתאום הקטורת. אז הוא אומר, כי על ידי התמיד, קורבן התמיד, עולים חוכמה ובינה ודעת העשייה ביצירה. לפי האריזל, החוכמה ובינה ודעת המוחין של העשייה עולים ליצירה, לתורה. זאת אומרת שאפילו שאתה אוחז כאן במסע ומתן, שזה עניין של עשייה, עולם העשייה, אבל איפה הראש נמצא? נמצא בעולם היצירה, שזה העולם של התורה. אני קצת מדלג פה על הקבלה שהוא מסביר כאן. אז הוא אומר שאם אני עוסק במסע ומתן והראש שלי הוא בתורה, בהלכות של התורה, שכל מה שאני עוסק עכשיו יהיה כפי התורה הקדושה, אז אם כן, אני, מה קורה כאן? יש עלייה של המוחין של עשייה, המוח שלי של אותו בן אדם שעוסק במסע ומתן, שמסע ומתן זה עולם העשייה, איפה המוח שלו נמצא? זה העולם שלמעלה מזה, בתורה, בעולם היצירה. כן? ואז מה קורה? יש עוד עלייה. מכיוון שעכשיו המוח של העשייה נמצא ביצירה, אז כל הניצוצות הקדושה שהיו בקליפות, ואיפה הקליפות נמצאות? הן נמצאות מסביב העשייה, מסביב ירושלים. עולם העשייה זה ירושלים שלמטה. מסביב ירושלים נמצאים העקום והארצות, כל הארצות של ה-70 אומות מסביב ארץ ישראל, כן? שמה נמצאים, בקליפות, ניצוצות נמצאים, שמה ניצוצות של קדושה. והם ממילא מיד, אוטומטי, ברגע שהמוחין של העשייה עולים לעולם היצירה, זאת אומרת שהמוח שלי בעסק המסע ומתן נמצא איפה? נמצא בתורה, בפשטים של התורה, בהלכות, אז ממילא כל הניצוצות של קדושה שנמצאים מסביב ירושלים, שנמצאים מחוץ לעולם העשייה, מתחת לעולם העשייה, בקליפות, עולים לירושלים, עולים לעולם העשייה. כי הוא אומר, כשזה קם זה נופל, זה כלל גדול. כשהעולם של העשייה, של המלכות, כשהמלכות עולה, אז הקליפות, החיות של הקליפות יורדים. מה הכוונה יורדים? זאת אומרת, לפני שהמלכות עולה, אז הקליפות יש להם חיות. מה החיות? החיות שהם לוקחים מהמלכות. מה החיות שהם לוקחים מהמלכות? זה הניצוצות הקדושה שנמצאים בהם, תמון בהם. וזה מחיה אותם, את הקליפות. עכשיו, כשיש עלייה, כשזה קם, כשהמלכות עולה, אז עכשיו החיות שהיה בקליפות כבר נפסד, נעלם מהם, עולה מתוכם. הניצוצות של קדושה עולים, הם עולים מתוך הקליפות, ואז יש ירידה. אז כשזה קם, כשהמלכות עולה, שזה קם, אז זה נופל, הקליפות יורדים, הקליפות נופלים. וזה כמו שכתוב בגמרא, לא חרבה ירושלים, עד שפסקו ממנה אנשי אמונה.
זאת אומרת שהחורבן של ירושלים זה על ידי הנפילה של האמונה. כן? או כשירושלים, זאת אומרת האמונה והמשא ומתן, כשהוא פשטאורייתא, כן? מתגברת, אז אלו האקום והארצות, הקליפות, נופלים, ועולים ממנה כל הניצוצות הקדושים שבתוכם בסוד 11 סמני הקטורת. אז בואו נראה עכשיו איך כל זה מרומז בגמרא שהזכרנו באור החיים. וזהו שאמרו חכמינו זיכרונם לברכה בסנהדרין דף כ' עמוד ב'. שלוש מצוות נצטוו ישראל בכניסתן לארץ. א', העמדת מלך, כריתות זרעו של עמלק, ובניין בית המקדש. אומר רבי נחמן והבה תליא, שלושת הדברים האלו תלויים זה בזה. זאת אומרת, בעצם זה דבר אחד, ויש בדבר האחד, היחיד הזה, שלוש שלבים או שלוש בחינות במהלך הזה, בתהליך הזה. כי העמדת המלך היא בחינת אמונה. מלך, מלכות, אמונה. אז מה הסוד של שום תשים עליך המלך אשר בחר השם אלוקיך בו? זה לשים עליך מלכות שמיים. זה עניין של אמונה, שהבן אדם יהיה לו מלכות דקדושה, אשר בחר השם אלוהיך בו, ולא חס ושלום, ושהבן אדם יבחר במלכות דקדושה, במקום חס ושלום, המלכות של הסדרה אחרה. מה זה נקרא בלשון של, בלשון של התנך, של התורה? שהבן אדם יבחר באישה יראת השם, ולא באישה זונה. כן, אישה יראת השם זה מלכות דקדושה, שום תשים עליך מלך, אשר בחר השם אלוהיך בו, מקרב אחיך וכו', ולא האישה זרה ששלמה המלך מדבר עליה, שהבן אדם יציל, מה זה האישה זרה? זה המלכות של הסדרה האחרה, שכולו רוצה רק בשרירות ליבי אלך, הוא רוצה רק בגילוי הרצונות והתאוות של הלב, כמו שיש בתורה א', כן? בתורה א', יש שם הוא מדבר על המלכות של הצד של הקדושה, לעומת המלכות של הצד של הטומאה. מלכות מצד הקדושה, היא רוצה רק את רצון השם יתברך. המלכות של הטומאה, לא יחפוץ כסיל בתבונה, כי אם בהתגלות ליבו. זה הסוד של המלכות של הסדרה האחרה. זה המלכות שכתוב בפסוק, כשתבוא לארץ ישראל, שזה המקום של מלכות, שזה ארץ החיים, אל תגיד נשים מלך חס ושלום ככל הגויים, ככל הגויים זאת אומרת מלכות של הסתרה אחרה, אישה זרה, מלכות מצד התומה, להעמיד חס ושלום שבחה במקום גבירתה, אלא שום תשים עליך מלך אשר השם אלוהיך בחר בו, אשר בחר, כן, שהשם יבחר בה, זאת אומרת מלכות שמיים, אמונה בשם יתברך. ולכן הוא מסביר כאן, רבי נחמן מסביר, העמדת המלך זה בחינת האמונה, להעמיד האמונה, להגדיל ולהעמיד ולהגביר את האמונה שלנו בהשם יתברך, ומה הכוונה, אז נראה את זה עוד שנייה, כריתות זרעו של עמלק זה הניצוצות של הקדושה שעולים מתוך הקליפות. כי מתי שעולה החיות מתוך הקליפות, אז אנחנו קורטים את הקליפות, את העמלק. והדבר השני, על ידי כל התהליך הזה, שמעלים את המלכות הקדושה, את האמונה, שזה העמדת המלך, וקורטים את זרעו של העמלק, על ידי שלוקחים מהם, לוקחים מהם, מחזירים, לוקחים חזרה, מהם את הניצוצות של הקדושה ומשאירים אותם בלי חיות ועל ידי זה הם נחרטים, על ידי זה בונים בית הבחירה, על ידי זה נשלם הדעת, הדעת של הקדושה נשלם, שזה כל העניין של בניין בית הבחירה, בית המקדש, שהוא האור של הפנים, שזה שייך למה שהוא דיבר מקודם בתורה הזאת, וזה העניין של הנשמה, חידוש הנשמה, כמו שאמרנו שעל ידי האמונה מתחדש הנשמה, על ידי השינה מתחדש הנשמה, וזה המוחין שזוכים בבוקר, בבוקר זמן הגאולה, שזה בניין בית המקדש, מי שיש בו דעה כאילו נבנה בית המקדש בימיו, אז בית המקדש זה הדעת וזה המוחין. יפה מאוד.
אז מה יצא לנו מכל זה? מה יצא לנו מכל זה, מכל מה שהסברנו עד עכשיו? יצא לנו שבמצווה של שום תשים עליך מלך, שאנחנו מצווים לשים מלך כפי מה שהשם בחר, כפי מה שהשם בוחר, מה שהשם רוצה, ולא מלך ככל הגויים, אז בעצם זה שייך אלינו, לכל אחד ואחד מאיתנו, באמונתנו בשם יתברך, בקבלת עול מלכות שמיים. ויש פה, במה שקראנו עכשיו, במה שלאמנו עכשיו, נקודה מאוד חשובה שאפשר להשתמש בזה, ליישם את זה באופן מעשי. כל לילה לפני שהבן אדם הולך לישון, וגם כן בתפילות של הבן אדם. במשך היום גם כן אדם יכול לקחת כמה דקות וליישם את זה. ומה זה? זה שהאמונה זה גם כן נקרא שינה. מה הכוונה שהאמונה נקרא שינה? הרבה אנשים חושבים שאמונה זה שאני בכוח, אני מאמין בכוח, על אף שקשה לי, ועל אף שאני לא כל כך מאמין, אבל אני חוזר לעצמי בכוח שאני מאמין. אבל זה בכלל לא אמונה. יכול להיות שזה עדיף מאשר לא לעשות את זה, יכול להיות שעדיף לעשות ככה, מאשר להגיד שהבן אדם יגיד שהוא לא מאמין, אבל זה לא נקרא אמונה. התרגיל של האמונה והדרך ליישם את האמונה זה שהבן אדם יראה את האמונה כמו שינה. שהבן אדם צריך לנוח בתוך האמונה. זאת אומרת שהבן אדם משחרר כל התנגדות שיש לו, שכל הדיבורים בתוכו שהם מתנגדים לאמונה, שהם אומרים דברים נוגדים לאמונה, נוגדים לביטחון בהשם יתברך, ופה הוא נח. נח, זאת אומרת שהוא מרגיש את כמה שזה המקום שלו, זה הבית שלו. בן אדם נח, מניח את הראש שלו, על הקרית והגוף שלו על המיטה, הוא מרגיש שאין פה שום סכנה, ואין פה שום דבר לפחד או לדאוג, ואין לי שום דבר לעשות, אני לא צריך לעשות איזשהו מעשה, אלא הגיע הזמן שאני יכול לנוח, להיות בשקט, והכל מסביבי בסדר. זה נקרא שינה, וזה נקרא אמונה. הבן אדם במשך היום גם כן יכול לשים את הראש שלו, המודעות שלו, בתוך האמונה כמו בשינה. וזה הכוח הזה של האמונה, התרגיל הזה, הוא בן אדם שיתרגל בזה, הוא יראה ניסים ונפלאות בחיים שלו, יכול להיות מיום ליום שכל המצב שלו משתנה מהתרגיל הזה, שהבן אדם שם את המודעות שלו בתוך האמונה כמו בשינה, ונח ומשחרר את כל ההתנגדות. רק מרגיש את עצמו בתוך המציאות של האמונה, שהוא מאמין בהשם יתברך, שהשם מסדר את הכל, השם זן ומפרנס וכו' וכו'. וזה, הסוד הזה, התיקון הזה, הוא גורם להעלאת הניצוצות הקדושה מתוך הקליפות, וזה גורם גם כן לחידוש הנשמה, שהבן אדם יזכה לגאולה. זאת אומרת שזה מביא את הבן אדם לבוקר. זה המצב של ואמונתך בלילות, שמביא את הבן אדם להגיד בבוקר חסדך. אז עכשיו, זה גם כן, רצינו לדבר על הנקודה האחרונה יותר זמן, על מה שנדבר עכשיו, אבל אין זמן, אז נגיד בקיצור. אנחנו מגיעים עכשיו לחודש אלול, ואחד הרמזים שאומר לנו האריזל על חודש אלול, זה מה שמובן בפסוק בפרשת משפטים לגבי המצווה של ערי מקלט. המצווה של ערי מקלט זה גם כן מובן בפרשה שלנו, וגם בפרשת משפטים, ושם כתוב הפסוק והאלוהים, ואשר לא צדע, והאלוהים אינה לידו, ושמתי לך מקום. לנו שם הכל רוצח, כן? אינה לידו, ושמתי לך, זה ראשי תיבות אלול, אומר האריזל. אינה לידו, ושמתי לך, זה ראשי תיבות אלול. אז בעצם יש הרבה רמזים שנאמרו במשך הדורות, משל"א הקדוש ומלא מלא צדיקים דיברו, כמו למשל, ובא לציון גואל ושווה פשע. גואל ושווה זה ספי תיבות,
בראשי תיבות אלו, כהל ולשווה. אז יש מלא מלא רמזים, אני לדודי ודודי לי, כולם מכירים, יש גם כן לדוד השם הורי ואישי, יש גם כן בזאת אני בוטח, יש רמז לאלול שמה, בכל מיני רמזים, יש הרבה דרשות, אבל מה ההבנה העמוקה, הנקודה העמוקה שרבנו האריזה רוצה ללמד אותנו, במילים האלה, אינה לידו עניין של ערי מקלט, כל הסוד של אלו זה ערי מקלט. אז אולי אפשר להגיד, אחד הדרכים אפשר להגיד, קודם כל, כל הסוד של ערי מקלט, זה משה רבנו שבונה אותם. אנחנו רואים גם לפני שהוא נכנס לארץ ישראל, על אף של כל התיקון של ערי מקלט רק נגמר אחרי שגמרו לבנות את ערי מקלט בארץ ישראל, משה רבנו לא אמר בגלל שהוא לא נכנס לארץ ישראל, אז הוא לא יעשה, אלא הוא עשה מה שהוא יכל לעשות, והוא התחיל לבנות את ערי מקלט מחוץ לפני שנכנסו לארץ ישראל. מזה רואים שכל הסוד של ערי מקלט זה רק משה רבנו יכול לבנות אותם. משה רבנו זה הסוד של הערי מקלט. הוא מתקן את הערי מקלט. זאת אומרת, כל התיקון של הפגם של קין והבל, כי כל ההריגה שיש, כל הרציחה שיש, שורשו בפגם של קין והבל, משה רבנו מתקן את זה. משה רבנו ממתיק את זה, ומשה רבנו מתקן את זה. משה רבנו הוא גם כן הגלגול של הבל. הוא מתקן את זה בדעת שהוא מביא לנו, בדעת של התורה הקדושה. והוא מעביר את החרון אף, שהוא השורש של כל הקינה והשנאה והרציחה שיש. אז משה רבנו זה הדעת וזה הרצון שזה מתקן ומעביר את כל החרון אף וכל עבודה זרה וכל הרציחה וכל הגילוי עריות, זה משה רבנו. אז הוא ודאי זה שבונה לנו הערי מקלט. לכן הוא בנה את הערי מקלט. והוא זה ודאי שבונה לנו את חודש אלול. חודש אלול זה ערי מקלט. מה הכוונה ערי מקלט? מה כל הסוד של הערי מקלט? זה שהבן אדם מרגיש שאין לו מקום להיות, והוא הולך, שם את ביטחונו בשם יתברך, על אף שהוא חטא בחטא כזה, שהחטא ההוא של רציחה לרצוח נפש, זה חטא שכבר אין לבן אדם, הפסיד את המקום שלו בעולם, במציאות. כי הוא עכשיו איבד את העולם השני, הוא איבד את המציאות של השני, את המקום של השני, והאדמה צועקת על כל הדם הזה שהוא שפך, אז הבן אדם על ידי הפגם הזה, הוא הפסיד את המציאות שלו, את המקום שלו בעולם. זה כל הסוד של הגלות של קין. אין לו מקום להיות. ופה הערי מקלט זה שהקדוש ברוך הוא נותן לו מקום להיות. אבל למי? למי שחוסה בו. אם הבן אדם הזה שהוא הרג, נמצא מחוץ לערי מקלט, הבן אדם שהרג בשוגג, הוא נמצא מחוץ לערי מקלט, זה לא עוזר, הוא צריך לחסות בצל קורתו של השם יתברך, יושב בסתר עליון, בצל שדה התלונן. רק עד כמה שהבן אדם חוסה בצל קורתו של השם יתברך, אז השם יתברך נותן לו מקום להיות. אז חודש אלול זה המקום שהקדוש ברוך הוא נותן לנו להיות. על אף שהבן אדם חטא, פגם, קלקל, כמו שאמרנו, כל הפגמים והקלקולים האלה, שורשם איפה? בחטא עגל. ואם כן, הקדוש ברוך הוא נותן לנו רצון, נותן לנו מקום להיות, ממשיך לנו רצון וכפרה, ממשיך לנו רפואה, לכל הפגמים והקלקולים ברוחניות וגשמיות, היסורים והעוונות והחטאים והפשעים, וכל הצרות והחסרונות, הכל נתקן ברפואה שהשם נותן לנו, במקום הזה שהוא נותן לנו, בערי מקלט שהוא נותן לנו, שזה חודש אלול. הנה לידו ושמתי לך מקום. זה ראשי תיבות אלול. זה משה רבנו ממשיך אלינו מהקדוש ברוך הוא. אז זה הסוד של חודש אלול. אז מה הסוד הזה? זה הסוד של האמונה. זאת אומרת, עד כמה שאתה חוסה בצל קורתו של השם יתברך, אז הקדוש ברוך הוא נעשה לך צל וחיסיון, והוא מציל אותך מכל הרע ומביא לך את כל הטוב. אז עד כמה שאתה יושן, נח, בתוך האמונה, כמו שאמרנו, לשים, להטמין את הראש שלך, בתוך האמונה בשם יתברך, אז כפי המידה שאתה נח ותומן את עצמך בתוך אמונה בשם יתברך, הקדוש ברוך הוא מחדש אותך ומביא אותך מחושך לאור, מלילה ליום, ונותן לך מקום. נותן לך רפואה, נותן לך בריאות, נותן לך חיים חדשים,
שזה כל הסוד, זוכים על ידי אלול, בחודש אלול, זוכים לזה. אז חודש אלול זה הנותן בים דרך. זאת אומרת, הים זה המלכות, ועכשיו על ידי שהבן אדם שם את ראשו במלכות, שם את ראשו באמונה, אז יש עכשיו דרך. יש עכשיו דרך להעלות, לתקן את הכל, והכל נתקן, והכל מתעלה, והכל נחזר לשורשו, לתיקונו, ואז, כמו שאמרנו, הדבר השלישי, בונים את בית הבחירה, שזה הדעת והמוחין שמגיעים לשלמותם. שנזכה כל אחד ואחד מאיתנו בזכות משה רבנו, בזכות הכוח של ערי מקלט, בזכות הכוח של המלך, שום תשים עליך המלך אשר הקדוש ברוך הוא בוחר בו, המלכות של הקדושה, המלכות של השם יתברך, שזה האמונה בשם יתברך. נזכה לחסות בצל קורתו של השם יתברך, ועל ידי זה נזכה לחידוש המוחין, נזכה להגיע מחושך לאור, מלילה ליום, מאח לפנים, והיה אור הלבנה כאור החמה, ונזכה לגאולה השלמה, לגאולה האמיתית, בגאולה פרטית וגאולה כללית, ונזכה לתשובה שלמה, לרפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, ונזכה לשלימות כל החסרונות, ומילוי משאלות כל ליבנו, משאלות ליבנו לטובה, ונזכה להגיע למצב הזה שכבר האמונה תעלה למדרגה שאנחנו מונהגים על, על ידי השם יתברך בעצמו עין בעין, באופן גלוי, בלי שום אמצעי. זאת אומרת שזה העלייה של הלבנה והיה אור הלבנה כאור החמה. העלייה של האור הלבנה כאור החמה שכבר לא צריך למלך, לאמצעי, אלא הכל מונהג מהשם יתברך. זאת אומרת, הכל מבחינת ישיר וישר. שזה העלייה והגילוי שנזכה בגאולה השלמה של והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא, כי יהיה אדוני אחד ושמו אחד.